משה, כי תכף תראו, צריך לפתור פה משוואה ריבועית, כמו שדיברנו ביום שישי. איך אני יודע שצריך לפתור פה משוואה ריבועית? משוואה ריבועית, מכיוון שבסוף הדף נתן רמז. זה הרמז שלו. ומי שלא פתר פה משוואה ריבועית, אז זה לא שהוא גאון והוא יצטרך להנדס פתרון שכותב הבחינה לא חושב עליה. אי אפשר אחרת. אוקיי, אתם לא כאלה חכמים. אז בואו נראה מה הולך פה. וגם ראינו שבסעיף ב' שהוא 12 נקודות, כנראה שזה נמצא בסעיף הזה. אוקיי? אז בואו נתחיל לקרוא את השאלות. כשמחשב נייד אינו מחובר לרשת החשמל והוא ניזון מהמצבר שבו, יחידת ניהול צריכת האנרגיה שבמחשב מגבילה את קצב צריכת האנרגיה שלו ל-40 וואט. אומר לי שההספק של המחשב זה P-Load או P-RL, איך שאתם רוצים לכתוב את זה, שווה 40 וואט, אוקיי? שיעור ההספק קבוע ואין הוא תלוי במתח העומס כל עוד הגודל שלו קרוב לזה של המתח הנקוב של המצבר. זה משפט מאוד מאוד חשוב, כי אמרתי לכם כבר הספק על נגד, כן, אפשר לחשב אותו בצורת U בריבוע חלקי R. אם המתח משתנה, ההספק בוודאי ומשתנה בריבוע, תרתי משמע, אוקיי? בטח שאם אני משנה קצת פה את המתח, אז גם ההספק על הנגד הולך להשתנות. רואים את זה מהנוסחה, אי אפשר להתחכם. אומר לא חביבי, יש לי יחידה אלקטרונית מיוחדת שהיא דואגת לזה שכל הזמן שהמתח, בסדר, הוא קרוב למתח שאני הגדרתי, כל הזמן שזה עדיין קרוב זה יישאר 40 וואט. זה לא נורמלי, צריך בשביל זה יחידה מיוחדת שתעשה את זה, אוקיי? אז אומר כל הזמן שזה קצת מתנדנד, ככה עולה יורד, עדיין אפשר לקבל את ה-40 וואט. כמה זה אבל עולה? כמה זה? שאלה טובה, אנחנו לא יודעים, צריך כנראה לראות את זה בצורה בהירה בתוך השאלה. הוא לא הגדיר כמה זה קרוב. שאלה מצוינת, אם זה בחיים האמיתיים, אני צריך להגדיר לי את זה. כמה? 1 וולט זה נקרא קרוב? חצי וולט נקרא קרוב? אולי 3 וולט נקרא קרוב? אני לא יודע, צריך להראות. בוא נראה. עכשיו, הוא אומר, קרוב לזה של המתח הנקוב של המצבר. הסברתי לכם, נקוב זה מה שהיצרן מצעיר, לא מגביל, מצעיר, מטביע עליו. אוקיי, כמו שאני עושה נקב, אמרתי לכם כבר, באוזן של הפרה, כדי לסמן אותה, אני עושה נקב, היא לא יכולה אחרי זה להחזיר את האור שיוצאת. גמרנו, זה נקוב, זה עצמי, זה חרוט בו. אוקיי? המתח הנקוב של מצבר המחשב הוא 14.4 וולט. כמו שבדורסל שאני מחזיק נקוב עליה 1.5 וולט. זה אומר שזה המתח שאני אקבל מהסוללה? בחלום הלילה. בחיים אני לא אקבל את 1.5 וולט הזה. אוקיי, תמיד, איך שאני אסגור מעגל, מי ייכנס לפעולה? R קטן. R קטן, מבחינת פרזיט, ייקח לי חלק מהמתח. בחיים אני לא אקבל 1.5. אוקיי? לא, כי אתה לא יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת, זה תלוי בזרם. אתה קובע את זה, לכן אי אפשר להגיד לך. אפילו אם זרם מאוד מאוד קטן, בכל מצב לא יהיה. לא, אז אם הזרם כל כך קטן, אז באמת ההשפעה של האב קטן תהיה זניחה, אז אתה יכול להגיד, טוב, זה כמו. אבל זה שאתה שם את המעגל מאוד מיוחד, אבל באופן נורמלי, לא יכול יותר מדי לשחק עם זה. מצד אחד, בשביל להפעיל את הצעצוע שלך, אתה צריך זרם מסוים. מצד שני אומר, אתה אומר, לא, נעשה אותו נמוך בכדי שהאר קטן לא יבוא לידי ביטוי. אתה לא יכול לאכול את העוגה ושתישאר שלמה. אוקיי? עכשיו, המתח הנקוב של המצבר, מה אתם אומרים? מה זה? E, U, E-Equal, R-Equal, מה זה? U. לא, E, סליחה. U זה בחיים לא יכול להיות. U זה מתח הדקים. אתה לא יודע מה יש לו, כמה סוללות פעם. E equal, דווקא זה מה שהוא נותן לי. E equal. אז הוא אומר לי, תשמע אדוני היקר, סוללות זה E equal? אז מה רצית שזה יהיה? לא. אני לא יודע כמה זה זה שאני לא יודע, זה לא אומר. כרגע אני יודע שיש פה
14.4. איך הוא מרכיב את זה? אולי נראה את ההמשך איך. והוא אומר לי גם כמות המטען שבו, כלומר U equal שווה 4.4 אמפר שם. עד איפה בסדר? יופי. המצבר בנוי מתאי ליטיום איון. מי זה מעניין בכלל? אני לא יודע. תתרגלו לזה שהרבה פעמים יש בתוך הסיפורים האלה באמת דברים לא רלוונטיים. כאילו מתוך כל הסיפור שהוא אמר בינינו, המשפט הזה זה מאוד חשוב. זה מה שהולך לעשות לנו פה משוואה ריבועית. אלמלא המשפט הזה, כאילו הפתרון של לא היינו מגיעים פה בחיים למשוואה ריבועית, כמו שתכף תראו. וזה משפט מאוד חשוב. הוא בעצם אומר שהוא שובר לנו במרכאות את הנוסחה. זה מה שהוא אמר. אוקיי? עכשיו, המצבר בנוי מתאי ליתיום איון, המתח של כל תא 3.6 וולט. מה זה מתח של כל תא? יואל, לא? זה יו. מתח של סוללה אחת. כן, כמו דורסל קטן, הנה, מתח של כל אחד כזה. זה תאים, תא, דרוב באנגלית, סל. תאים, סל. אוקיי? וכל הזה ביחד זה נקרא בטרי, סוללה. אנחנו בעברית קשה לנו להגיד תא, אז אנחנו כבר מחליפים. אומרים סוללות, סוללות קטנות, אבל לפעמים אני משתמש בשביל שלא נשבור, לא נתבלבל, אני אומר דורסל. תחשבו כאילו יחידה אחת קטנה, אבל אני לוקח את כל היחידות, מאחד אותן ביחד, מה אני מקבל? E equal, Q equal, R equal. אוקיי? אז הוא נתן לי פה את E. E של תא אחד. כמה זה שווה? 3.6. הוא ממש לקח נתונים של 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 תא אמיתי. אוקיי? זה 4 תאים. למה? איך עשית? E שקול. למה 4 תאים? אולי אתה רואה שיש לך 4 תאים בענף. סבלנות. יש מצב. אוקיי? R קטן שווה חצי אום, ו-Q שווה 0.88 אמפר שעה. אני רואה שהוא מתחיל כבר את הסעיפים. לפני שהוא מתחיל את הסעיפים, אני קודם כל אוהב לחקור את הנתונים שלי. אני אוהב קודם כל להיות מוכן. כלל ברזל בכל השאלות של תאים, קודם כל שיהיה סרטוט. שיהיה סרטוט. סרטוט כזה אני הולך? חס ושלום. לא נוגעים בסרטוט הזה בחיים. את כל הדבר הזה מה אני הולך להפוך? ל-equal ו-r-equal. יש פה נגד, יש פה וולטמטר. הוא לא אמר שום דבר על הוולטמטר. מה זה אומר? נצטרך למצוא אותו. נזרוק אותו לפח והוא יהיה נסמן שיש שם מתח. עוד לא. קודם כל תקשיבו לי איך זה תעתיקי, בסדר חבר'ה? אז אני כלל ברזל תמיד מסרטט את המעגל, תמיד, ותמיד המעגל יראה ככה. סגרו בכל השאלות שפתרנו, בסופו של דבר אני תמיד מגיע לכאן. מעגל טורי כולם יודעים לפתור. עכשיו בואו נראה. E equal, אני יודע, אני יכול לסמן אותו. איזה יופי. 14.4 וולט. R equal, אני עדיין לא יודע. אוקיי? Q equal אי אפשר לסמן אותו על המעגל, אבל כנראה אני צריך להשתמש בו. ואני יודע משהו עם ההספק. גם את RL אני לא יודע. זה בעיה, אנחנו נתקענו פה. לא לשכוח. את ה-U. יש לנו פה את U. עכשיו, בסדר, סרטטתי. בוא נראה מה אני כן יכול בכל זאת עוד לעשות עם הנתונים. אני רואה איזה יופי. יש לי E. יש לי איקוול, מה אני יכול לעשות איתו? למצוא את N. למצוא את N, נכון מאוד. כי E איקוול, יש לכם נוסחה, N כפול E. זה 14.4, זה N כפול 3.6, כמה זה יוצא? 4. 4 בול. איזה יופי. מצאנו את מספר התאים בכל ענף. מה אפשר עוד לעשות? למצוא את ה-N לחלק ב-Q. השתמשתי בזה, השתמשתי בזה. בוא נראה במה עוד לא השתמשתי. אתה יכול למצוא את ה-N? השתמשתי בזה וזה. למה? מה אני יכול לעשות עם זה?
זה אני יודע שזה 4.4 וזה אני יודע שזה שווה 0.88 ואכן M כמה יוצא? 5 עגול. בכלל שיחקנו אותה. כי אם אני יודע את N ו-M, אמרנו, כל המעגל פתור. כי אני יכול עכשיו גם את מה לחשב? הריקוול אני אעשה פה בכדי שתעתיקו. הריקוול שווה M חלקי M כפול R קטן, זה 4 חלקי 5 כפול 0.5 שווה 0.4 אום. אז אני כותב פה גם 0.4 אום. בואו נראה באיזה נתונים השתמשתי. השתמשתי בזה, השתמשתי בזה, השתמשתי בזה. יש עוד משהו שלא נגעתי בו עדיין? 40. או, בהספק. מההספק אני רואה שאני צריך למצוא משהו על RL. אוקיי? אז קודם כל תעתיקו את זה כי אני צריך את הלוח ואז אסביר לכם, כי באמת זה השלב הבא. ואגב, אם שמתם לב, ענינו בלי ששמנו לב על סעיף א'. כי אתם יכולים לשים א' ליד כל הדברים האלה. מכמה תאים בנוי המצבר ומה הסידור שלהם? יכולים להגיד שיש לנו 20 תאים, 5 ענפים, בכל ענף 4 סוללות. אין צורך לסרטט את הסרטוט המקורי. איזה תרגיל זה רק? אביב 2010, שאלה מספר 4. ה-M זה מספר הענפים, נכון? M זה מספר הענפים. אז ה-M זה תאים. N זה מספר תאים בענף. בסדר? יש לך... אז רגע, מכמה תאים בנו הענף? אתה עושה ספור בלדות, מה אתה עושה? זה כפול זה, נכון? 4 כפול 5, כמה ייתן לך? 20 ויש פה 20 תאים? כן? אבל צריך להגיד לו גם 4 ענפים, 5 ענפים סליחה, בכל ענף 4 תאים. זה כמו יש לך 5 חדרים לכל חדר, כמה קורסיסטים תקעת לפנים? 4. רוצה לדבר איתך ככה? שימו לב, הוא נותן רק על סעיף א', על כל החליבת נתונים שאני עשיתי באופן טבעי, נתן על זה רק 3 נקודות. הוא מצפה לזה פינאץ. זה כאילו הוא מצפה שתעשה את זה. זה לא משהו מיוחד לאבי יום טוביה. הוא מצפה מאיתנו שאנחנו נראה ונדע לעשות את זה. זה הכלל. מי שמבין שלא סתם זורקים לו נתונים, אלא צריך לחפש את הקשר ביניהם, אז הוא כבר פותר חצי מהשאלה. זה כלל ברזל לכל השאלות. איך אנחנו מסיימים איתה? איך אנחנו מסיימים איתה? סל. C-E-L-L. זה כמה ראשון? 20 סל? 20 תאים. עברי. מה זה מה הסידור שלהם? 5 ענפים, 4 תאים. 5 טורים, בכל טור עומדת לך רביעייה. צריך להקשב. זהו, כן, זה רק הנגדים שלו. זה הכל המשרות החדשות. בטור. הקשר, אתם הולכים למטבח ומביאים הכל. הוא עושה חישובים שם, הוא עושה לחם וזה. לא אופציות, מה? מציאת את זה תורה, הוא נדבר על חשמל להסעיר. זה אלבמיה, זה אלבמיה. טוב. אפשר? לא.
אוקיי. היי. מה אני עושה עם הנתון של RL? כשאנשים עשו את זה במבחן, אני זוכר את זה טוב. אנשים יצאו מהמבחן, שואלים אתם, חבר'ה, מי עשה את שאלה מספר 4? אני אבי. תגיד לי, השתמשת במשוואה ריבועית? לא, מה פתאום, מה, אתה מדבר שטויות? משוואה ריבועית, אז תגיד, אז איך מצאת את... איך מצאת לשאול אותם? זה הוראה את השאלה. לקחתי את השאלה, אני פתרתי אותה בינתיים בשקט. מה אנשים עשו? עשו את הטעות הבאה. שימו לב. אמרו, מה חסר לך עכשיו? RL? קלי קלות, מה? PRL שווה U בריבוע חלקי RL. אוקיי, כאילו זה שווה 40. מה נשים פה? 14.4 וזה RL. ולחלץ. זה נכון? לא. למה לא נכון? לפי המשפט או שזימנת עם שתי קרבים. אתה יכול להסביר את זה? זה המתח הדקים, זה לא ה-EU. ה-EU זה המתח. יפה מאוד. מכיוון שסוף סוף המתח עליו בחיים לא יהיה 14.4. בחיים. מי נמצא שם? הריקוול. אתה לא יכול להתעלם ולא להגיד לא, תשמע, מה אכפת לך, נו? יש עליו כל המתח נופל עליו, זניח. מה זה הקשקושים האלה? צריך לקחת את זה בחשבון. אז מי שעשה ככה, הלך מצא גודל מסוים של RL, וככה פתר את השאלה. זה לא נכון. כי צריך באמת, אני לא יודע כמה זה יהיו. אז נמצא... זה לא בגלל היחידת הספק. זה גם בגלל היחידת הספק. יש גם מישהו אמר לי, תשמע אבי, אבל אתה אמרת בעצמך במשפט ההוא שכן מותר לעשות. אני אמרתי, כן, הוא אמר לי, תראה. הוא אמר, כל זמן שהמתח קרוב למתח הנקוב, אז הוא ייתן לי 40 וואט, מה אתה רוצה? אתה אמרת, כתוב. אז מותר לי להכניס דבר כזה. ההיגיון האמת, יש בזה היגיון, בגלל המשפט שהוא אמר. אבל מה לעשות, הוא אמר את המשפט, הוא גם כתב את הדבר הזה. ופה אני לא רואה שאני מקבל משוואה ריבועית. לכן מה אנחנו נעשה? תסתכל. מי אמר את זה? יפה מאוד. באמת. PRL באמת שווה U בריבוע חלקי RL. PRL באמת שווה 40. זה בסדר. זה שווה 40. ברשותכם אפילו אני אעביר את זה אגף. מותר לכתוב את זה ככה? כן. מותר. זה לא משנה כל כך. תכניס גם לשורש. אה? תעשה כבר שורש. לא חייב. אבל יש הסברת לנו ליחידת ניהול. זאת אומרת שהPRL נשאר קבוע, אבל המתח ישתנה. אני לא יודע את המתח. אני הולך לבנות ביטוי למתח. אז אמר, בצדק יוגב, בואו נעשה פה... אם המקום מתח משקעות... בואו נעשה פה מחלק מתח. רצה, לפי מחלק מתח, E equal, RL, RL, ועוד R equal, שווה כמובן 40 RL. האם... רגע, יעשו לשכוח. כל זה... ריבוע. הגעת למסקנה אותי. אה, נכון. U2 שווה לפי הנוסחה. אתה, רגע, אתה רוצה לדעת את U, אבל אתה לא יודע את U. תעשה משוואה. כשאני פה, אני מסכים, זה קל מאוד. לחשוב על זה במבחן זה קשה. זאת שאלה שבאמת, מתוך 40 דקות שמוצבת לך לכל שאלה, מגיע לשבת עליה 40 דקות. אני מסכים. יש שאלות, אסור לך לשבת עליהן יותר מ-20 דקות. אבל זאת באמת 40 דקות. כי לעלות על הרעיון הזה אתה צריך להיות ככה תותח, ממש בכושר. אוקיי? אבל יפה. עלה על זה ככה, טיק טק. כל הכבוד. אוקיי? יש לך גם תקווה, תדע. עכשיו בוא נראה. בסדר, אבל אני חושב ליד הפרס.
מה זה כל הנגדים? רגע, כל הנגדים באחד. זה עוד חבין הפסה לי כשולם. וואי, וואי, איזה חלום. זה אני. חוק, חוק, חוק. איזה חלום. מה חוק איכו? בחלק מטה. רגע. לא, אני ממש נהבת. האם עד לפה זה בסדר? למה בריבוע? כי זה היו בריבוע. מה, לקחת את הנוסחה, העברת את זה לנוסחה של מחלק מתח עם בריבוע? לקחת לי את הנוסחה הזאת. כולה, שאלת אתכם, מותר לי להעביר אגף הרן, מותר לי? מותר לי, מה אכפת לך? עכשיו במקום יו, תקעתי מחלק מתח, מותר לי? והמחלק מתח הזה היה בריבוע. מה זה יו? מה זה יו? זה מלך עליו. איך עושים מלך עליו? מתח, כפול הנגד, חלקי סכום הנגדים. עכשיו אני אעשה את זה... שכחת למה זה מחלק מתח? אני מחלק מתח לא רוצה. עכשיו אני אעשה את זה בסולב. או, יופי. שמי ששם לב, באמת רואה שיש לנו כאן... רגע, אתם ישר כולם לא קופצים. מי ששם לב... אתה למדת ממנו? תפסיקו, תפסיקו, די. ראיתי אתכם. די. מי ששם לב פה רואה שיש לנו נעלם אחד. מי זה הנעלם שלנו? הראל. והנעלם הזה הוא בריבוע. עכשיו, אם לא היה לנו את המחשבון, תראו, מפה נגמר תורת החשמל. גמרנו. מפה, אלגברה. צריך לפתח את זה לצורה הזאת, ואז לפתור דרך הנוסחה. למזלכם הטוב, יש את המחשבון. המחשבון ידע לפתור את זה. יש רק בעיה קטנטנה. בהגדרות... בחוברת הוראות של המחשבון, הסולב אמור יודע רק לפתור כאילו רק תשובה אחת, רק משוואה לינארית. אז איך עושים את הפטנט הזה שהמחשבון יודע לתת לי תוצאות של משוואה ריבועית? בגלל זה ביקשתי לכם להביא את הדף, תרף נקרא. אז קודם כל אני מבקש שתעתיקו את זה ותעתיקו את מה שאני עושה בהמשך. אבי, זה כמו התרגיל הרובה, שתיים, בעבודה. איך מגיעים הדברים האלו? באים לכיתה שלי? לא. אבל להגיע לזה לבד שלא שוב בבית בחיים או לא הגיע לזה? בגלל זה אני נותן, בגלל זה אני מביא את זה פה. עכשיו אתה עושה במקרה? לא, נגיד תרגיל שתיים, לא עשינו תרגיל כאילו. מה אתה אומר? כאילו חלק מזה לא עשינו בחיים. מה אתה אומר? לא ראיתי אבל. עשית רבע כפה? אני אומר לך, לא עשיתי. אני לא רוצה כבר צובים אותו, אומר כמה סקוד. אני אומר, חפש בהרפאית, חייתה מה תיקח איתו, נכון? תיקטוב, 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 באמצעות סון. אתה לא מקריף על דבר הזה. משוואות עם הסון. פעם באתי לנו לטוב לבד, ואז תגידו. אתה יודע איך? חדיה, אתה נבחן לבוא לבחן, קרוב. אבל אני אשתדל לך. לא. אתה יודע איך זה יש לך? מדבר בעיה. זה לכפות. בעצם זה שאם אני אפתח את הסוגריים, יהיה לי שם RL בריבוע, גמרנו, זאת משוואה ריבועית, זה כולם קולטים? בטח. לא, חוכמה היא לדעת להביא את זה לצורה של משוואה ריבועית נורמלית. מזלכם אותו, יש מחשבון. המחשבון עושה את העבודה השחורה בשבילנו. בגלל זה הוא נותן 12 נקודות. קושי, תדע לך, אצלנו במקורות זו מילה יפה. אמרת השורה? תדעי הקושית, לא? זה לא מצחיק. כתוב שלמשה רבנו הייתה אישה קושית. בכוונה אישה יפה. תגיד את זה בארצות הברית, נראה איזה יפה תהיה אחר כך. לא, יש הבדל, לא. זה הטעות שלך. יש הבדל בין ניגר לקושי. הם יודעים גם מה זה קושי, תתפעל. בסדר. בואו נעשה. תילת אותה. יודעים גם מה זה חצי. יש הבדל בין ניגר לקושי. שאלה עם קושי, תתפעל מקושי. ממש לא. מה נגר וניגרי? מה הבעיה? לא, זה לא מצחיק. לא כל דבר שמתרגמים זה נכון. אוקיי, ניגר וקושי זה שני דברים שונים.
דיגר זה מיד נכון? זה אח של דיגר. ניגריה. אבל אתה יודע מה זה להגיד את זה בעברית? זה להגיד קושון. זה, זה מילת גנאי. לא להגיד קושי, קושי זה למה? שחור, מה יש? למה, אם אני אומר, אם אני אומר תימני, אם אני אומר תימניה. זה ככה זה היה בחברה שלנו היום. גם גזעני. אבל אם אתה יודע מה זה קושי, קושי, מה יש בזה? אתה צריך להיבד. דווקא זה, דווקא... זה לא, אם אתה אומר תימניות, זה לא אלגון. זה לא מה? אתה פרסי, נכון? לא. פרסיסי. כאילו, תבין את ההקשר, זה רגשי נחיתות שיש להם, סאו. מה הוא אמר? אז הוא עדיין על כדורים אישים משוגעים. לא, רציני, רציני. הוא זכר. אתה לא רציני, עזור. אפשר? כולם העתיקו? כולם בבקשה לכתוב את המשוואה הזאת במחשבון. רק לכתוב! לא אמרתי לעשות שווה. איפה לכתוב בו? במחשבון. 40 x שווה וכולי. רגע, איפה? בסול? לא. אין טקסס. פה בישראל. מה עוד בטקסס? רק אומר לו תמיד. אז תפרוש. כאילו לעשות איקס מקומה. עושים איקס מקומה. יותר קרוב לבית. אבי, לעשות שום? לא. תוציאו בבקשה את הנועל, אני רוצה לקרוא יחד איתכם. יש לך את הקובץ או לא? קמצן, תדפיס. אין לי, הייתי זוכר את מדפיס, מה הבעיה? למה קמצן? פעם אחת לא באת בקמצן. אין לכם, אני ביקשתי יום שישי להדפיס את זה. אני יכול להוריד. לא, זה לא בסדר. אני ביקשתי לעשות משהו, נכון? מה, אני עושה צחוק מעבודה פה? אתה חושב את הרבה שלי? בטח שאני כועס. חזל אמר, כעס ותינה חוכמתך תסתלק. כל הכועס חוכמתו מסתלקת, לא כתוב בתינה. כתוב את זה. מה תתחיל? תשפט כפיר, אתה לא יכול להתמקח. בסדר, הוא עוד לא מכיר אותי. כנל. בריבוע. זה אינו נוח. אפשר לפתור את זה בסוף? ביניכם? לא יכול שווי עוד. מה, אתה לא זוכר בעל פה? זוכר, אני רוצה להראות לכם, חכמים. אלי, יש לך כבל BGA, תחבר לפה למחשב הזה. מקפיאו. מה שנשתה לך, באמת. אני אקרא את המייל שלי בשנייה, נו. מה, והראו את כל התועבה שלך? יאללה, אני משתגע. מה הוא? מה הוא? אתה יודע? לא, נשלח את זה למייל. אני לא, יש פה בעיה מהסביבה. איך בחרו את זה? שבעיה בג'ימל. למה הוא לחבר? שבעיה בג'ימל הזה לא עובד. למה לא התפסת? למה לא התפסת לי? אמרתי לך, אל תשפיגם. אתה התפסת כמה פעמים? למי שלא יודע להשתמש באימייל, בבקשה שיעבור אצלי שיעור עזר, אני לא צריך, כשיבוא אליי אני אראה לו איך לעשות, לא למחוק אימיילים, באמת חבר'ה, זה בדיחה. לא אומר שאם מורידים משהו מהמייל צריך למחוק גם את זה עצמו.